אוקיי, אנחנו ממשיכים. בכל הסרטים שלי, כשאני משתמש בסכין לחיתוך כזה או אחר, אני מדבר תמיד על הסכין, שלמעשה נשק יום הדין בהכנת סלטים, כלומר חיתוך ירקות, בכמויות מאוד מאוד גדולות. וזו הסכין. זו סכין שווארמה. באורך של למעלה מ-30 סנטימטר, 36 סנטימטר, ואיתה למדתי לחתוך ירקות. קודם כל חייבים להחליק אותה, היא חייבת להיות חדה כתער, ואם שמתם לב, יש בה מפרצונים כמו של סכין סונטוקו שכל הזמן מהדדים אותה. היות וזאת סכין שיועדה לחיתוך בשר של שווארמה, על מנת שהיא לא תדבק בגלל השומניות של השווארמה, עשו בה את המפרצונים, ובאמת אוויר שנלקט בתוך המפרצונים מונע הדבקות של רצועות השווארמה לסכין. אמנם מאז העולם התפתח, והיום אם שמת לב, כשחותכים שווארמה, חותכים אותה עם מכונת גילוח מיוחדת ולא עם הסכין של השווארמה, כיוון שמה שהם מחפשים זה נפח ולא משקל. ועם סכין, עם המכונת הספורת הזאת, מכונת הגילוח הזאת, שחותכים מלמעלה למטה, היא מוצאה רצועות מאוד מאוד ארוכות ומסתלסלות, וחושבים שזה המון בשר, למעשה זה הרבה פחות בשר ממה שהיה ניתן קודם בחיתוך עם סכין שווארמה, מכיוון שאין שליטה ממשית על הדקות או עוביו של הבשר הנפתח על ידי הסכין. ועל מנת להרוויח, זה מה שעושים. אוקיי, צד אחד, צד שני. הדבר הכי חשוב עכשיו, אנחנו נשחיז את התער. שימו לב, אני עובר פעם ראשונה, שומעים רעש. זה הרעש של זה נקרא בשפה נקצועית גרד, זה הלהב המקופף, או חוטי הפלדה כתוצאה מהשחזה שמתכופפים בצד אחד. המטרה היא פשוט בהשחזה לא לוחצת, עדינה, משני הצדדים נגיע למצב שאנחנו מורידים את הגרד הזה, את החוטים האלה. זהו. עד, אמרתי לא בידיים. ואת המוט. אוקיי. מבחינתנו, הסכין מוכנה.